העצב כאן, שוב הפחד קם, והסוף נרקם בחלוני. זגוגית צדוקה ושוב שתיקה, מותשת וזרוקה בדמיוני. היא לא אני יודע, אבל כשאני נשבע, כשאני מתגעגע, אני מביט במקרוב כמו איש מאוהב, כי הכי קרוב אליי שנשאר לי מעכשיו. עברתי דרך כל הנשמות הפצועות, בין רגעים של אור ושל דמעות. כל רגע בחיים שלי עטוב גם בחיי, תראי אחרי הכל אני בסוף חוזר אליי. את היית הראשונה כשחיפשתי לי תשובות, או שבאמצע יום פתאום הגיעו חדשות טובות, והייתי קרוב לוותר וליפול, אני כאן בשבילי עד אחרון מיתרייך. ונתת להתקרב, אבל היית ראשונה שגם שברה את הלב, שתילה אצלי בנפש שניצחה את ההיגיון, ותהי הראשונה עד היום האחרון, עד היום האחרון. היום האחרון. יש לי הרגשה שמשהו טוב עומד לקרות, ינפץ את הקירות כשהפחד יתעלש, תותחים כבדים של אש בשמיים של צבעים יקראו את הגבהים, וכולם יוכלו לראות משהו טוב עומד לקרות. והאישה שהייתה הכל בשבילו, שעזבה ולקחה את כל מה ששלו, כבר שנתיים שאת ביבשת אחרת, מקווה שטוב לך ואת מאושרת. הייתם אז כמו זוג נוודים, חולמים על דירה, משפחה וילדים. השארת לי רק מילים, מקלט בין הצללים, אלוהים רק השארת לי משבר לאט, אצעק בשמך כמעט כשאחר יתאהב ויגלה אותך, אחכה רק לך גם אם אהיה לבד, כי אינני יכול בלעדייך. והבטיחה לעצמה גם אלוהים לא יעזור, כלום כבר לא ישבור אותי, כלום כבר לא ישבור. ואישה אחת אמרה לה, אבל היא לא הבינה, את לא אישה פלדה, את אישה חרסינה. כבר כמה חודשים אתה קשה אליי כמו אבן, ההתחלה של הסוף קורעת לי את הבטן, לחודש מהיום כבר נהיה כמו חדשים, אני כאן אתה שם, סתם שני אנשים. אם תרצי יהיה שלך, לא אלך עוד רחוק, ואתן אז את כל חיי כדי לגרום לך לצחוק, אשאר להביט בך בלילה ער, אם תרצי לתמיד אני אשאר, אני אשאר. אם הייתי אוהב אותך פחות, רק אז אם אני הייתי אוהב אשבר אותך לאט, פחות, אצעק בשמך כמעט אז אם הייתי אוהב אותך פחות, אצעק בשמך כמעט, אבל כשאני הייתי אוהב, כשאני מתגעגע, אני הייתי אוהב אותך פחות,
הכי קרוב אלייך שנשאר מעכשיו, כי הכי קרוב אלייך שנשאר לי מעכשיו.